ללעת באולם המיתולוגי בכפר בלום עם רבע רביעי גדול של 29-16. כל זה מאחורינו עכשיו, לבנים מול אדומים, כתומים מול מכנסיים משובצים משהו. אני רק שאלה, אתה זוכר ארבעה ישראלים בחמישייה באיזשהו משחק? יפה אמרת. יצאנו לדרך. המשחק הזה מתחיל עם נס ציונה בלבן מול גליל עליון באדום, כדור ראשון, גארט, גארט מול ורדיר ומולי רבו, יהיו מצ'אפים מאוד מעניינים. גארט משאיר את זה לסוארס, הכדור הראשון, והנה ורדי קררה, עם הכנישה, עם הכניסה, עם ההוק שעט, עם ההחטאה, לפי על הכדור החוזר. קררה זה גליל היום או נס ציונה? מה הוא נחשב? הוא מחצית מחצית. הוא מחזיר פרחים היום או הוא מקבל פרחים? איך זה? ככה זה בליגה שלנו, הרבה פיקנטריות. נהיה טרנד עכשיו, סיפור הפרחים והקיצות והצוקים. אלי סער כבר יש לו סטטיסטיקה על העניין הזה. מי שנותן, הוא מנצח, מי שזה, הוא מפסיד, אל תשאר. סטטיסטיקה שכוללת גם את ערב שבת או ש... זה נראה בעוד 40 דקות אם המשחק הזה נעצר אחרי 40 הוא ממשיך לעוד אקסטרה, אבל בינתיים מחפשים נקודות ראשונות. הכדור הראשון מחוץ לקשת הולך חוצה, והנה מושקוביץ, עבירה של קוץ, ומושקוביץ ששחקן קודם כל שלא פותח בחמישייה בדרך כלל של גליל עליון, אבל נמצא בכושר טוב. שחקן מיוחד מאוד שהציפיות ממנו גדולות, בכל אופן עונה כמו שהוא עשה להעלות את נתניה בסיבוב העונה הקודמת, אבל אתה יודע, חבלי הקליטה בליגה הראשונה היו קצת קשים. אם יש מקום, זה המקום, גליל עליון למעלה. דקה ללא נקודות, אצל מי מהקבוצות? מחפשים עכשיו החבר'ה באדום, שתיים ראשונות, אינצ'אט ששווילי בצבע, אנחנו משאיר מאחורה בפגות, בחצי מטר. הענישו את החילוף האוטומטי, אבל כדור ענק של נמרוד לוי, ענק. קררה בא לחסום, ברדלי מקבל את לוי בחילוף, שעון 24, חד ספרתי, ברדלי, עוד קרוס אובר, סייד סטאפ. בחוץ, ריבאונד, גליל, אבל דריכה שם על הקו. דיברו איתי בתחילת המשחק על ברקלי שהוא סקורר, ועליו צריך לשים את הדגש מבחינת גליל עליון, יותר מאשר על כל אחד אחר. אני מרגיש שזו נסיגה קטנה, גם באחוזים, גם בהשפעה על המשחק, גם בבחירת הזריקות. הנה דיפלקשן, והנה אייזנדורף, והנה מתפרצת של האדומים, והנה ברקלי שחוטף ויוצא קדימה עכשיו יתרון מספרי ללבני. ברקלי, אחד על אחד, יורוסטאפ. שעה טובה. נקודות ראשונות בהתמודדות עבור נס ציונה. מושקוביץ, צ'צ'שווילי חוסם פעם ופעמיים. מושקוביץ יכול להרים שלשה, מעדיף את האלכסון לאייזנדורף שזורק את השלשה בעצמו. שמת ראשונה. הנה סוארס, עוד אחד שיודע לקלוע שלשות. אני לא זוכר שהיה ביגאי בארץ עם יכולות כאלה, אבל אם יש חדירה פשוטה וקלה ששווה שתיים בלוח של ברדי, אז זו אולי פואנטה נכונה יותר. והנה רבו. גארט, ידיים טובות, חוטף, מוצ'ט ששווילי. עושה גם רוטה יורוסטאפ, יודע שהכדור שלו לא הסתובב טוב, אבל יש ריבר, אין נקודות. בבלגן עכשיו אצל שתי הקבוצות בהתקפות המעבר. חלק מהנסיגה של נס ציונה זה סיפור גארט. החוסר יציבות שלו, היכולת שהוא לא מצליח לשחזר, הוא מפתח גיל מבחינת נס ציונה. מושקוביץ, 5 שניות לשון ה-24, נראה בו חייב להרים, צועקו לו שוט. שם גם את השנייה. שמונה ארבע גליל עליון, פתיחה טובה, בעיקר בזכות שני שלשות. כל הארבע של החבר'ה בלבן שהיוחד לאיש הזה, ברפי, שהוא מקבל בחילוף את לוי, אבל עוצר כדרור. והנה גארט, מתישהו גם הוא צריך להיות אקטיבי יותר. שלשה זה לא רע, שלשה זה לא רע, של דיאנדרי גארט. יש פה משהו ערס בטבעות האלה, ברשת הזאת הרחבה, בחישוקים האלה שמזמינים זריקות ממרחק ומייצרות אחוזים לא רעים. בטח עד עכשיו. שתי הקבוצות על 3-4 מחוץ לקשת, ושוב סוף שעון, ושוב שלשה מקילומטר. זאת כבר הולכת החוצה בלחץ של שעון. וגולן גוט על הריבאונד, הנה ברדי. קררה,
שוב פרטלי. נימה. הגיעה שם של לוי. ניסו נס ציונה להיכנס לפוסט-אפ דרך משחק המעבר. המסירות לא הכי מדויקות, משהו בתזמון, בטיימינג, בשטף, בביטחון. גארד, מולי רבו, אחד מצ'אפ. גולן גוט, איזו ביטחון. אבל הזריקה הזאת היא לא רץ יפה על החסימות, אבל אתה ראית שזה משהו לא בכיוון. מהיר מדי, צ'צ'שווילי בתוך הצבע, איזה כדור הוא מקבל מרבו. ובלי להוריד כדור לרצפה, יודע את המלאכה בתוך הצבע. גוף גדול צ'צ'שווילי, ידיים טובות, הוא מראה לנו את זה ממחזור למחזור. 2.10 מטרים, רק בין 21, ים של כישרון, מהנוער של עמק ישראל. דרך פציעה עד לליגה הצ'כית השנייה. אקדמיה, נכון? כן. גבי צ'אצ'ה. מאוד טכני. מאוד טכני. אנחנו נמשיך ונרצה ולראות את קו ההתקדמות שלו. מה חסר לו לשיפור עכשיו? כאילו, עכשיו, בקריירה. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? שהוא טוב מדי? שהוא לא רע? לא, לא, לא. אני אומר, מה עקב אכילס שלו? זאת אומרת, הוא לא מספיק פיזי אולי? אני חושב שפיזיות. אוקיי. אני חושב שפיזיות. חוסר ניסיון. הוא נכנס לבעיית עבירות. מוקדם מאוד. זו מסירה נהדרת, גולן גוט שלא מחטיא זריקות כאלה, כן. לא לוקח על עצמו יותר מדי, הוא צריך לקחת על עצמו עוד, להיות ממש רע במובן הטוב הזה של המילה. אוקיי. נראה בו, לוי רוצה מול קררה, מרים לו שלשה על הפרצוף, שמאל עמידה, ריבון גוט. אז הנה, האחוזים קצת יורדים מחוץ לקשת, אצל שתי הקבוצות. גארט. השיר כדור נהדר תחת הסל, אבל קררה מצליח להחתים. גוט על הריבאונד. פלוטר. סמטה שתיים. אנחנו מאוד אוהבים את ליאור קררה. מאוד, ושמחים לראות אותו חוזר למגרשים, והכל בסדר. אבל אנחנו מרגישים משהו שהעמדה הזאת של הארבע, אתה רואה חוסר התמצות בכל המקומות האלה, ההחטאות האלה. לא בטוח שזו העמדה הטובה לו, לא בטוח שזו העמדה הטובה לנס ציונה. כדי, איך אומרים, להסתכל למעלה. גבוה לגבוה, קררה לסוארס ולצ'צ'שווילי, אין ברירה אלא לעשות את הפאול. יהיה חילוף כפול אצל ברק פלג, לואיס ווושינגטון אמורים להיכנס על המשבצות של לוי ואייזנדורף. סליחה, צ'צ'שווילי ואייזנדורף, מצד השני סוארס יורד. מי שנכנס זה הוא סימי שיטו. זה השם. עשה מספרים לא רעים במשחק האחרון, לא שזה עזר לקבוצתו. גארד, הזיטיישן, הולכים לשיטו מהר, והוא מוסר לשורה הראשונה ביציע. אתה זוכר שדיברנו רק שני פוזיישנים אחור על חוסר ביטחון, חוסר שטף, אז הנה, זה התאומים הקטנים. שיטו קיבל, נתקל באיזה התנגדות, אבל קררה בדיוק חתך, והכדור הלך למקום לא נכון. רבו, חופשי לשלוש, נותנים לו, אז הוא מעניש. חוסר תאום הגנתי, חסימה בקסקרין בגב. הכריחה חילוף, אבל לא עשו את החילוף, אולי לא היו צריכים לעשות את החילוף, והוא קיבל כליה פתוחה. 4 דקות, לסיום הרבע הראשון. תראה את הזריקה הזאת. לאנדרי גארט קצת הגזים. אני לא חי בשלום עם בחירת הזריקות של גארט, ראינו את זה גם השבוע במשחק שלהם. לואיס משאיר כדור ענק! לוי יודע שהוא יכל היה לעשות יותר גם עם הפאול הזה. בכל מקרה הולך לקו העונשין. אני מדבר על המשחק שלהם בדרייבין, המשחק הקודם של נס ציונה. היה באחוזים לא טובים. כדור נהדר של לואיס. יפה. 4 סלים, 4 אסיסטים. 5 אסיסטים מן הסתם, גליל עליון, וזה יפה. לוי על קו העונשין, מחתית הראשונה, זה פחות יפה. ארבע עשרה תשע לאורחים, בעיקר בזכות 3 מ-5 מחוץ לקשת, מול 1 מ-5 של הגולן גוטים. זהו גארד, אחרי השלשה היחידה של הקבוצה שלו עד עכשיו.
לחץ של גליל שהתקפל לאזורית, שהתעברה לאישית. קררה מצא יפה את התעלה, אבל הטאץ' לא מספיק איכותי. לואיס, הכדור הזה יורד למטה לוושינגטון, ווושינגטון זה גוף גדול, ונעל מתחת לטבעת את שיטו, ורק הניח. יופי של התקפה, אני חושב שאמרנו את זה השבוע באיזשהו שידור דווקא של חולון, ביגמן שרץ מטבעת לטבעת, רימרן, זה רימרן, ונועל במרכז הצבע, זו קבוצה מאומנת. לוי לשלוש, לא טוב, יהיה חילוף נוסף אצל ברק בלק, כן? אין רכבת בגליל? זה אתה תספר לי. זה כמו, עוברים לנו מול העיניים פה כמו... סטוב ייכנס, ברטלי מרים, שיטו על הריבאונד, חומק כדור מידיו והופך לאדום, אז גם שניים שלושה כדורי 50-50 שכאלה הולכים לטובת גליל עליון. נס ציונה גם היא בשרשרת החילופים, מכניסה עכשיו את הקפטן, את הסמל, טלדן, יחד עם טישמן נמרוד. כבר בישראלים ותיקים עסקינן, אז קרם אשור נכנס אצל ברק פלג. אני עכשיו הסתכלתי על החילוף הזה של טישמן, גארט ירד מקו הטבעת לקצה הספסל, לא עבר דרך השחקן שלו, לא דרך המאמן. לא רוצה להגיד חוסר סביעות, אני לוקח את זה לכיוון השני. אתה נכנס, טישמן נכנס במקומך, גיל, בוא תן לו כף, אתה עודד אותו, תן לו תחושה טובה, אתה נכנס למלחמה עכשיו, אני תכף יגיע ונשחק ביחד. זה עושה קבוצה, הדברים הקטנים האלה עושים קבוצה. לואיס עושה נקודות. וברק פלג מסתיר לנו את המגרש. ראינו מאמנים יותר רחבים פה, לא? נכון, נכון, אבל בזווית שלי הצלחתי להבחין בלואיס. צעד ראשון מהיר, מזהה על קו הבסיס את הרדמות הנס ציונאית ומניח. זה השחקן דרך אגב גיל, זה השחקן כשגליל הביאו אותו עם הצעד הראשון, עם האחד על אחד, כשעל ידו קייל גיבסון, אתה זוכר, אנחנו שידרנו את המשחק הראשון שלהם נגד ירושלים. קייל גיבסון זה יותר כלייה, עכשיו די-ג'יי קנדי הוא פחות כלייה, הוא שיפר את הכלייה, אבל הוא סקורר והוא מנוסה בליגה הזו. ליאור ליובין וניצן חנוכי בצד אחד מול אבישי גורדון וברק פלג, ארבעה שחקנים שעד לפני עשור רצו פה יפה את המגרש, חנוכי עד לפני שנה שנתיים. אני מבין שלחנוכי יש ביום ראשון טקס כליית הגופייה שלו בראשון לציון, תולים את גופייה מספר 6 בתקרת בית מקבי, אנחנו מאוד. נהיה שם במשחק נגד חולוניה. הנה כמה סלים של הגליל שבאו כתוצאה מהאסיסטים, בניגוד לסל האחרון של שבון לואיס שהיה הראשון של האדומים ללא אסיסט. ותראו את המספרים, הכל בינתיים הולך לכיוון אחד, לכיוון אדום. ונס ציונה צריכה להיות מוטרדת מ-18 נקודות שהיא סופגת ב-7 דקות ו-40 וקצת שניות, כי בקצב הזה יהיה לה קשה להתמודד בהמשך. אבל המשחק הזה רק בחיתוליו, זה 7 הפרש בלבד, אדום, כדור, כתום. 2-2-1, אזורית לוחצת, קצת מעכבת, לא אגרסיבית מדי, התקפלה לאזורית עכשיו, אנשים הולכים לחפש את השחקנים שלהם. אז אנשים, הטישמן לרגע פנוי מחוץ לקשת, ויתר על הזריקה, רק נכנס, אתה יודע, מתחמם מה שנקרא. עכשיו הגנה מתייצבת, שיטו רואה את שעון ה-24, כתוב עליו 3. לא רואה. טישמן חייב לזרוק מעיף, טישמן! סרג'יו יול? מה זה שלשה על הבאזר? סרג'יו יול? קשת? יצא מהפריים? לא, אנחנו מכירים את הקשתות שלו, ככה הוא זורק. אבל בסוף שעון, הנה לואיס עכשיו מבין מה זה לעשות לאפ על אחד שגבוה ממנו בחצי ראש בלי הטלטלים. נראה בו יורד 6 נקודות, 2 שלשות, מוסקוביץ' חוזר במקומו. יש לו גם שני אסיסטים לאירבו. אנחנו עם דקה 37 לסיום הרבע הראשון, מקבל את זה לואיס. מבוא קטן לצעדים, נועם גורדון מוותר על השריקה. קרם אשור במשחק נגד אלה תפתיע אותנו, עם הקלייה שלו מבחוץ. 4 שלשות במחצית השנייה, הנה. היה נהדר, רוט בצד השני, והנה ההפרש יורד לו ל-2 בלבד. אמרנו, המשחק הזה רק בחיתוליו, אז דווקא הסקנד סקואד של ליאור ליופין מייצר גם עצירות וגם נקודות.
מושקוביץ, תראה איך הוא לוקח את טישמן לסל, מנזיל את הכדור הזה פנימה והולך אל הקו. כמה כישרון יש לבחור הזה, איתי מושקוביץ, שכל מי שחשב שהוא אחלה לליגה השנייה, לא יודעים איך הוא הסתדר בראשונה, מראה לנו מתחילת העונה שהוא לגמרי, לגמרי שייך פלוס. אחרי כל מה שאמרת, אני רק יוסף מילה אחת. כן. וואו, איזה קרוס אובר פה על המקום, טאק, עם הטאץ' הזה. מגע. בדיוק, עם המגע. נראה קצת חלש, נראה קצת שברירי, אבל לא פרייר. וקלעי אבסולוטי מכל הטווחים, קל וחומר מקו העונשין. מניח יפה מאוד את השתיים ואת הזריקה מן הקו. גארט חוזר לדקה האחרונה של הרבע אצל יובין. עכשיו האזורית מסתדרת להם אישית. טל דן נותן כדור לא מספיק טוב, למזלו וושינגטון מעיף אותו החוצה. משאיר את הכדור הזה על 2.8 להתקפה של נס ציונה. יובין יש לו איזשהו תרגיל מובנה, הוא מסמן אותו ככה מרחוק. צד שמאל של הפריים שלכם, רק לרגע הנה הוא נכנס. מישהו צריך לבוא לקבל, להחזיר. הנה הקבלה, הנה ברטי, חייב להרים, עושה זאת. יא! איזו נאיביות. איזו נאיביות. שוב שלשה בסוף שעון. שתי הקבוצות כבר עם 3 שלשות כל אחת. עוד פוזיישן אחד לכל קבוצה עד שהרבע הזה מסתיים לו. לואיס, זריקה מחצי מרחק. מדויקת. עבירות לתת, יש מלא לאורחים. ואבישי גורדון אומר, חבר'ה, אם צריך תעשו. לא צריך סתם. נכון? אז מוסקוביץ' לא עושה סתם. והנה עכשיו עבירה. מרוצים מהעניין הזה בגליל עליון. אתה יודע, זה רבע ראשון והייתה רק עבירה אחת, זו אפילו לא סיטואציה שאתה צריך להחליף שחקנים כדי שלא יעשו עבירה אחרת, אבל גם בקטנה. אפשר להוציא שחקן שיש לו עבירה אחת, שאחרים יתרמו את העבירות. ויש עוד 2 לתת? שוב, אם לא צריך, אולי לא צריך לעשות. יוז יוז צועקים, אין עבירה, אין גם נקודות, והנה, לא צריך לעשות, אם לא חייבים, כך אני אומר, כך אתה לימדת אותי, וכך עושה גם. גליל עליון, רבע טוב שלה, רבע של 23 נקודות, אבל נס ציונה בעניינים לגמרי עם ה-19 שלה, עם 2 זריקות קשות בסוף שעון, 2 שלשות, ואם אנחנו מסתכלים על האספקט הזה, אז כל קבוצה עם 3 שלשות, 1 מ-8, 1 מ-7 ניסיונות, שזה אחוז בסדר, סביב ה-40, עיבודי כדור במשחק הזה, 5 משותפים, לא נורא. הנה עוד נתונים סטטיסטיים, ארז, מה לומדים? עזוב רגע את כמות השלשות, אתה הרי אם כל קבוצה תקלה כל רבע 3 שלשות, אז זה 12 שלשות, זה מספר שמאמנים קונים, אתה תמיד אומר, דו ספרתי בשלשות זה... ב-40% ומעלה. כן, כן. וזה יפה, אסיסטים, דיברנו על זה, גליל עליון, שרינג דה בול הרבה יותר, מול כל מיני פעולות אישיות של הקבוצה ממול. 9 נקודות לפרנק ברטלי. 9. זה בצד של נס ציונה, בצד של האורחים, יראה בו עם השתי שלשות שלו עם 6, אבל הרבה שחקנים כבר תרמו ונגעו וקלעו, אז הנה חלק מהנקודות של ברטלי, פותח את המשחק הזה טוב, ברטלי זה גוף גדול, אתה יודע, גארד גדול, רחב, חזק, וידע לעשות כמה וכמה פעולות איכותיות עבור הקבוצה שלו. פרנק ברטלי בן 27 מאוניברסיטת בירגם יאנג ואז בלואיזיאנה. משחק בליגה הקנדית ואז פתאום הגיע לוויאדוליד משום מקום. היה MVP של הליגה השנייה בספרד, שזה לא משהו להקל בו ראש. זה משחק בביירות הגרמנית ובפק... רבע שני יצא לדרך, הקבוצה עם היתרון היא גם הקבוצה עם הכדור. לואיס חשב לרגע השלשה, מבטר עליה בשביל לחדור. עבירה, כשהוא הולך ימינה הוא עושה זאת עם הרבה ביטחון, צעד ראשון מהיר, גם קפיץ כזה מבחינת הניתור. כן, תנועה יפה מאוד, אנחנו רואים את זה. גליל עליון עושה את הספליט הזה, את החיתוך הזה על האייפוסט. לדעת לטפל בזה, אתה יכול ליצור ממנו המון מצבים מעניינים. סוארז עם הפאול, לא נכנס לעניינים, וסוארז פתח את העונה הזאת מצוין,
שלט מתחת לסלים, מחוץ לקשתות, היה מאוד יעיל, ואיכשהו הקבוצה שלו דאחה יחד עם היכולת שלו. אבל בעיה הגנתית מה? אתה יודע, נס ציון המורזבים עם סיפור ההגנה שלהם, יש לו חלק לא קטן בזה. 25-19 אדום, תשמע, נותנים לו להגיע עד הטבעת. ברק פלג לידינו מניד בראשו אומר, איך? איך נכנסים לצבע? ככה. אז נכנסים. ועושים נקודות. וושינגטון אוהב זריקות מחצי מרחק. מול סוארז יש לו אולי יתרון פיזי, אבל אין לו יתרון בסנטימטרים. בכל זאת מתעקש, אין אין אאוט. ריבון סוארז, נטל דן, שולח את קארית עכשיו, רואה מולו שלושה אדומים, עכשיו כבר ארבעה עם השיעור. מרים זריקה יד בפנים, אבל יש לו את הטאץ'. זהו, מרגיל אותנו. בתקופה שלו כאן, שהוא פתאום יכול להתפוצץ. חשוב מאוד, אמרנו את זה, נחזור על זה למשחק של נס ציון. הגארד טוב, זו קבוצה אחרת. סטוב, משאיר את זה לקארי משור, מחפש נקודות ראשונות משור, מול יותר מדי חבר'ה בלבן, מושקוביץ חותך, משאיר את לואיס בנוי! לואיס! יופי של התקפה ומושקוביץ. חיתוך ראשון של מושקוביץ, קארי משור מוצא אותו, חיתוך שני, טרח, עוד אקסטרה פס. אתה רואה את הכימיה של הגליל. ברגע שהכדור יצא מהידיים של לואיס, כל הספסל קם עם הידיים למעלה. אתה רואה שזה קבוצה מיוחדת, החבל ארץ הזה, השקט שיש שם. אני לא רוצה להגיד החוסר מעש, כי גם בשקט אפשר לעשות הרבה דברים, אבל זה מחבר את כולם, הם רוב הזמן ביחד. ולכל התמהיל הזה הצטרף גם די-ג'יי קנדי, אתה יודע, עם קריירה יותר ממכובדת עד עכשיו. מה שמצחיק, היה מלך הסלים של ליגת האלופות של פיבה במדי קרצ'יאקה ב-2018, זכה באליפות איטליה עם ונציה ב-2019. אתה יודע, מספרים יפים, גם במדי פרומיטי, 13 נקודות, 14 כמעט, 8-9 ריבאונדים. אני הייתי משוכנע ברגע שהוא היה במסע ומתן עם נס ציונה, שמכיוון שליאור לובין אימן אותו בחולוניה, אז אתה יודע, האיחוד של כוורת יהיה מחודש תרתי משמע. אוקיי. יש איחוד של כוורת בקיץ. לוואי. גוט, ממהר, צריך להיזהר, לואיס רודף אחריו. בכל זאת מגיע עד הטבעת, גולן גוט. זה קוסט טו קוסט, זה ריבלן, זה צפון דרום. הכל, זה על הקו. זה הכל. הקו איפה שאנחנו אוהבים שהולכים. ומשורת, משהו בציפיות, משהו בסט התכונות שאולי לא מתאים לכדורסל שהם מנסים סקר שנה. אני טוען, טל דן טוב, טל דן שמח, זו נס ציונה אחרת. בוא נאמר, הקריירה שלו לא לפניו עוד, אבל גם בגילו ניסיון אי אפשר ללמד. אז הוא גם מלך האסיסטים וגם מלך הריבאונדים וגם מלך הסלים של המועדון, והוא בכלל נולד בווילס. סיפור טל דן, והקבוצה שלו ב... מינוס נקודה בלבד. עכשיו הוא שומר על לוי. הנה מוסקוביץ' מרים שלשה עם יד בפנים קצר, לוי על הריבאונד. הנה משור מעדיף את החדירה, כדור קשה, סוארז קורא את זה יפה. הנה גארט מרים את הראש, גוט מצד ימין נותן לו עכשיו. טל דן, שני אדומים עליו, מישהו פנוי. סוארז, יופי לגארט, חופשי ומאושר. שמאל למידי, ריבאונד, גוט! עבירה עליו, שתי זריקות. זה מה שגורדון נותן. שתיים או שלוש? שתיים לדעתי, כי הוא לא... שלוש זריקות. חשבתי שהוא דרך שם על הקו, בוא נראה. לא, אכן שלוש. כמה חכם גולן גוט. האמת. אני לא רוצה לנחס, רציתי לשאול אותך, עד המקרה הזה, יש פה שופטים במגרש? זה סימן טוב, נכון? סימן מצוין. לא שומעים, לא רואים, לא יודעים, אין מנוחות, אין תלונות. קבל נתון, מפתיע. גולן גוט היה רוצה 60% מהקו העונה. היה רוצה. אני אשאל שאלה, הוא שיטו וטל דן ביחד, יש 100? וואו. אתה מבין את אחת הבעיות של קבוצה, שאתה, יש לך שחקנים שעושים עונשין לא טוב. או, אז אני אשאל אותך בתור אחד שהרכיב קבוצה פעם, בנה קבוצה פעם, לפחות תרם בעניין הזה, עד כמה
אחוזים של שחקן מקו העונשין הם פקטור להחתמה בכלל. חד משמעית. אני מכיר מה... זאת אומרת, זה נתון שמסתכלים עליו, מקיפים בלגול. מסתכלים עליו חד משמעית, אני מכיר מאמנים, אתה יודע, עזוב רגע שמות, זה לא... לא מוכנים לשמוע על נגיד ביגמן, פחות מ-50%, 60, לא מוכנים. אומרים, אני לא כל ריבאונד התקפה בקרנצ'טיים, ישלחו לי אותו לקו, ואני אספר סיפורים למה הפסדתי, לא רוצה את זה. יפה, יפה, גיוני. לוי לשלוש. לוי לשלוש. נקודה הפרש גליל עליון, אחרי שהייתה בפיגור רק לרגע מאותן זריקות עונשין של גולן גוט, שהתייצב שם בפינה. נראה מה התרגיל הזה של נס ציונה אומר, סוארז רוצה שלשה, סוארז! אני מסתכל על אבישי גורדון ועל ברק פלג, הם לא מבינים, הם באמת לא מבינים. מי לא דיבר על השלשות של סוארז? איך גבי צ'צ'שווילי מתעשש כל כך מאוחר? מה זה טיפול הפיק אנד רול הנאיבי הזה? אני לא חושב שיש חמש בליגה שלנו שקולע השלשות יותר טוב מסוארז. תן לי את האחוזים שלו. מושקוביץ רוצה להחזיר, לא מספיק טוב, סוארז על הריבאונד. אחוזים מחוץ לקשת אצל סוארז, זה מה שאתה שואל? אני יודע, אני רוצה שתגיד לאומה. האומה צריכה לרשום 62 אחוזים. מושקוביץ, מחטיא! משהו גם הוא מחטיא! איזו החטאה! והמומנטום כולו נס ציונה עכשיו. 5-5-5 להפסקה, גארט מעדיף את סוארז, טלדן התפנה לרגע, סוארז אחד על אחד, לא יכול לזרוק, גוט מרים! יאה, גולן גוט! 12 נקודות גולן גוט! מצוין, מצוין גולן גוט! 6 ריבאונדים! מה זה? לוי! נגזים, ריבאונד גארט! תראה איך המשחק הזה מתהפך לו, היה 6 הפרש לאדומים לפני 4 דקות. עכשיו, גארט מול מושקוביץ יכול להעניש דרך טלדן! פסק זמן ליאור ליובין ובצדק, כי בדקות האחרונות רואים על המגרש רק קבוצה אחת! כל כך סרחיו יול זה באמת הפסל. שצריכים לשים בכניסה לפלאסיו דה דפורטס דה לה קומונידד דה מדריד. ואני אקח את זה הלאה, אתה יודע שאנחנו לפעמים שדרי הקווים שם עם האנגלית הרצוצה וזה, אבל יצא להם בשאלת קפלן פעם אחת. נו. מה לעשות? ההשוואה לקרים בנזמה בשבוע כזה של ריאל מדריד. וואו, וואו, וואו. הבלנקוס על הסוס. על הסוס הבלנקוס בימים האחרונים. נס ציונה על הסוס במשחק הזה בדקות האחרונות, כשירבו חופשי לשלשה. עירי בו אנחנו מכירים אותו, לוקח על עצמו, כדורים אחרונים, כבר ניצח לגליל כמה משחקים. הקליעה שלו מאוד חשובה של עירי בו, בלי שום קשר רגע לטלדן. השאלה עד כמה עירי בו מפעיל את כל הקבוצה ומערב אותה. איזה יורוסטפ של טלדן. 21 נקודות. אנחנו נמשיך לעקוב, וזה אומר שבזמן כזה קצר אתה לא מגיע למספר הזה אם אתה לא או דופק שלשות כמו מטורף או פשוט עושה סל תוך כמה שניות באחוזים פנומנליים. מה זה אומר על ההגנה של ברק פלג? זה הוא יגיד? טיים לואיס מזיז שחקנים שמאלה וימינה. ברק פלג היה שומר, מה אתה רוצה לראות? מה זה שומר? לוי עכשיו צעדים. נכון, שריקה נכונה של אסטרון מאוד מאוד קרוב לאירוע, זיהה מהר. אחלה שיפוט, אני חוזר ואומר, בלי לנחס כמו שאתה אומר. נשאיר את זה ככה. מזל שהשמש זורחת בחוץ ארז, למה מזל? פתחו את החלונות פה? לא, יש פה שמשות, אבל זה מאיר את הפרקט. אחד הפרקטים החשוכים בליגה, פה גולן גוט נרחם, נאבק ואומר איך זה לא פאול. אגרסיביות, מה? בוא נראה את זה. כאן אולי עבירה, פה פחות, פה ידיים טובות פשוט. אולי בתחילת המהלך, אולי. אנחנו מדברים לאורך כל השנים על האחד על אחד, על איך אומרים, על היכולת של גולן גוט להוריד כדור, וכל פעם שאני אומר משהו, תמיד אני מקבל את ה... אבל אחוזי הפיק אנד רול וזה. אני לא יודע עד כמה הוא רגיל שלוחצים ככה, זה באמת היה לחץ ממקום אחר. כן, כן.
שוב יראה בו, כל הנקודות שלו הגיעו מחוץ לקשת, שלוש שלשות. כדור רע מאוד לצ'צ'שווילי, נמוך מדי, ברקלי קורא את זה לא בזמן, שעה לפני. זהו גארט, סליחה, סוארס מול צ'צ'שווילי. וואו, זה ריבאון נמרוד לוי. צעדים, פעם שנייה של נמרוד לוי. ושוב אסטרון קרוב לאירוע הזה, סוארס, אתה יודע, אם היה טיפ טיפה יותר פיזי, עם הגובה שלו, צריך לנעוץ פה דנק. יש פה בצעדים. סוארס, איזה שחקן זה סוארס, כמו גארד הוא מתנהל. שאלת אותי על גבי צ'צ'שווילי, אם הוא ישמור ככה, אז יש בעיה, ואל תגיד לי זה לא התחומים שהוא צריך לשמור. אם אתה פיזי, אז אתה פיזי, ואם אתה מבין מה הולך לקרות, אז אתה קוטע את המהלך הזה שנייה לפני זה. שש שלשות לכל קבוצה ברבע הזה, וצ'צ'ה! ככה מתנהלים מתחת לסל. חד משמעית, אם הייתה לו את, איך אומרים, את הרעות הזאת גם בהגנה... אתה רוע. כן. איזה דנק של צ'צ'שווילי, ככה צריך ללמד, אתה מתחת לטבעת עם הגובה שלך והסנטימטרים, אם אתה עולה בכזאת אגרסיביות לדנק, הכי גרוע זה פאול. לפני זה הטכניקה, הקבלת כדור והסיבוב על המגן, והוא כבר השיג את היתרון, כדור, שוב כדור ענק של נמרוד לוי, כן. התאום ביניהם זה משהו, אתה יודע, זה משהו משובב לב, לראות שני ביגמנים ישראלים, מחזיקים קבוצה שכזו. גארד. מול נמרוד לוי בפעם החמישית אולי במחצית הזו, מרים את זה, מגזים קצת ריבאונד, ברקלי זוכה בכדור, גוט רוצה עוד שלשה, שם את הגול גוט! שמע, נס ציונה, ודיברתי על זה בקול גדול, במשחק הקודם שלה מול הפועל תל אביב סיימה עם שש שלשות, יש לה כבר שבע ב-17 דקות. ב-50%. נראה ברוצה להחזיר. In and out, שלושה. שתיים נתן גורדון. אני חושב ששתיים. גורדון סימן שתיים, היה נחרץ. זה מקרה מוניטור לדעתי. אז שתיים. ואם זה שתיים, זה גם לא של ירבו. אז הולכים לבדוק. אני חושב. הם מדברים ביניהם שלושת השופטים עכשיו. קודם כל, מאירסון היה שופט מתחת לסל. אתם רואים אותו שם בתמונה, ונראה לי ש... כן, זה שתיים של צ'אצ'ה. שתיים של צ'צ'שווילי. אז יראה בו כבר... יריח עוד שלשה, אבל השתיים הללו הולכים לצ'צ'שווילי. אני מניח שאם הוא לא היה נוגע, קבוצה שלו הייתה מרוויחה עוד נקודה, אבל זה כבר היסטוריה. 27-15. נס ציונה ברבע הזה. יש עוד שתי דקות וחצי לשחק פה. איזה מספרים. הולך לקו גארט כי לאורחים האדומים אין עבירות לתת. ודיאנדרי גארט בשקט מגיע ל-8. מעליו ברקלי עם 9, כולן מהרבע הראשון. וכולן גוט, 15 עם 6 ריבאונדים. הצד השני... 9 נקודות לאירבו, 9 נקודות ללואיס, 8 צ'צ'שווילי שירד לספסל, ווושינגטון נכנס במקומו. שבון לואיס, יופי לנמרוד לוי בתפר. הופ, סיס גדול. כן. הרבה איכויות ללואיס, אנחנו רואים אותן במחצית הזו, עכשיו הוא רודף אחרי ברקלי. קצת ריכוז בהגנה של נס ציונה, אתה יודע, לקחת את הרולר. גוט רוצה עוד אחת! נגזים קצת. וושינגטון על הריבאונד, צריך להיזהר, נזהר. יראה בו. מרים את הראש. אייק יראה בו, שלושה עליו, נותן כדור לאייזנדורף. מגיע יפה לתוך הצבע, אבל גולן גוט עומד שם חזק ויציב. ואחראי ישיר על עיבוד הכדור הזה. אז אם אנחנו מסתכלים על עיבודי הכדור ואמרנו בסך הכל 5 ברבע הראשון לשתי הקבוצות, אז הרוב עכשיו הולך לכיוון גליל עליון, 9 עיבודים, והיא בצרות בעניין הזה, היא גם בצרות מבחינת התוצאה, זה מינוס 8 עם כדור ביד של נס ציונה. אנחנו מתקרבים לעבר ההפסקה.
קררה, גארט, ברטלי. עבירה לשלוש זריקות. איי, איי, עומר. אני מכיר את הסיפור של הצילינדר והכל, אבל עומר מסמן שהוא נתן לו ביד. בוא נראה. אנחנו... לא נגע לו ביד, לדעתי. כשהוא נפל... יותר חוק הצילינדר. הוא הסתובב בדיוק, הוא היה עם הגב אליו. הנה, בבקשה, בוא נראה את זה עוד פעם, גיל. קשה לי בוא. יותר חוק הצילינדר, זה כן. אני מעדיף את חוק הצילינדר, אני לא יודע קלאסי. אני מעדיף את עומר אסטרון, שימשיך להיות קרוב לאירועים, ויקח את השריקות אותן לקח. אנחנו תכף עם ההפסקה, ואנחנו במחצית. נסגור, נזכיר ונזכר במה שקרה אתמול במשחק בין הכוכב האדום בלגרד לבין מכבי תל אביב. תקציר של העניין הזה בהפסקה, וגם טופ 10 דווקא מה-NBA ודווקא מהשבוע החולף מתוך המגזין NBA Action. כל זה בעוד דקה ושליש של כדורסל ברבע שני, שבו קולעת נס ציונה 31 נקודות ב-8 דקות וחצי. לואיס, קרוס אובר, משאיר את גוט מאחוריו, שם את השתיים, סוחט גם את הפאול. אמרנו מחצית איכותית ללואיס, אנחנו רואים את זה עכשיו כמעט בכל מהלך. דיברנו על הצעד הראשון שלו, עושה את זה, אנחנו מצפים מגולן גוט, שיעצור את זה, שישמור אותו חזה מול חזה ולא ייתן לו את החדירה. לפני שאנחנו מדברים על העזרות, אנחנו מדברים על הגנה אינדיבידואלית, הנה פאול טכני, ספסל גליל, זה חוזר על עצמו כל משחק, אנחנו אמרנו את זה גם בגליל לפני שבועיים, יותר מדי קופצים, ראינו את זה בגנר, ראינו את זה גם, צריכים להירגע, סיפור הספסלים פה. כן? ועומר אסטרון אומר לברק פלג עכשיו, אתם לא שומעים, אל תדבר אליי, אל תבוא אליי בטענות, תלך לאבישי, אבישי זה אבישי גורדון העוזר, שכנראה לא מספיק מאופק על הספסל, או לא, או נותן להתנהלות לא נכונה מבחינת הספסל שלו לקרות, וזה לא קורה בבית הספר של עומר אסטרון. ברק פלג מכיר את עומר גם כשחקן, גם כמאמן, גם כעוזר מאמן, גם אבישי גורדון מכיר את אסטרון תחת אותם סעיפים. ועדיין, זה רק 8 הפרש, וגם נס ציונה חוטפת פה 43 נקודות במחצית, זה לא משהו, אבל היא קולעת בצרורות ברבע הזה. דקה לסיומו, כדור אצל ברטלי. אין לאדומים עבירה לתת, אז ברטלי מנצל את הגוף החזק להניח 2. צד השני, רבו ממהר, רוצה להספיק כמה שיותר פוזשנים עד ההפסקה, אז שלשה טובה של לוי זה חשוב, ופסק זמן של יובין גם זה חשוב, כי יש לו לארגן 2 for 1, אני מניח, עלי מחנך ושוטר. אנחנו מרגישים את זה בתקופה האחרונה, אנחנו יודעים שהמשחקים חשובים, כולם רוצים להיות בשישייה הראשונה והכל, אבל הספסלים צריכים להיות סטרילים, יש אנשים שאין להם מה לעשות שם. מסכים איתך. איך עושים 2 for 1? ליאור ליובין, אני מניח, דיבר על זה בפסק הזמן, אבל לא בטוח שרוצים את שתי ציפורים על העץ, אבל הנה, יהיה פה 2 for 1, שתי נקודות קלות של שיטו תחת הסל. כמה פוזשנים בתוך סל קל בתוך הצבע. ארז, 36 נקודות ברבע. הוא עוד לא נגמר. זה ברוקלין. זה ברוקלין נץ. יראה בו מוריד שעון, 7 לזרוק. מה עושה יראה בו? מקבל את קררה בחילוף. לוי עכשיו לוקח את גארט, שדוחף אותו. אקט אוף שוטינג. אקט אוף שוטינג. דיאנדרי גארט עם עבירה מספר 2. אוקיי. שתי זריקות נמרוד לוי. נמרוד לוי בעונה נהדרת בסך הכל. גם במדי גליל עליון, גם במדים הלאומיים של הנבחרת, בחלונות, מספק את הסחורה, רק לא מצליח לקלוע עכשיו במקב. אהבתי את מה שגארט עשה עכשיו. בא לעומר אסטרון, נתן לו כפה, אמר לו, צדק תרף. כן? לוי
בעונה קטסטרופלית מקו העונשין ארז. יודע גם יודע. מתכתב עם ה-50% ולשחקן כזה ששואף גם להרים את רמת הפיזיות שלו ולהגיע לקו הרבה, ויש לו יד טובה. את זה הוא חייב לשפר. נושק ל-40% משלוש, אז אתה מצפה. שניות אחרונות, עוד שלוש כאלה, גארט יכול להרים פתאום משם, סיידסטפ מעיף! בחוץ. קבל נתון שמפנק אותנו בו, ירון דיאדיוק פה לידינו לסטטיסטיקה. אף קבוצה בליגה הזאת לא קלעה. נס ציונה עושה את זה, עם 36 נקודות ברבע. לא... מחצית שנייה יצא לדרך. דיאנדרי גארט הוא אחד משלושה שחקנים בלבן בספרות כפולות, גולן גוט זה השני, ברטלי זה השלישי. כדור אצלו עכשיו, הגיע לתוך הצבע, מולצ'ט שאשבילי זה קשה. טלטן לשלוש, תרשום תרשום! לא שהוא יקלע, תרשום תרשום זריקה נדירה, איש לא זורק מהשלוש בדרך כלל, רשמנו זריקה. גליל פתחה בחמישייה אחרת, גם קארם אשור עולה, גם לואיס מהחמישה שפתחה בתחילת המשחק. שהיו שם אייזנדור ומוסקוביץ' אם אתה זוכר. בוא נראה אם זה יביא משהו בפן האגרסיבי בסיפור של משחק ההגנה, לקרור את זה למה שהם צריכים הערב. משור צריך לחשוב זריקה, לואיס חייב לזרוק, זה סוף שעון! איכשהו צ'צ'שווילי, סליחה, לוי מנזין את הכדור הזה טוב. איך אמרתי, הערב זה צהריים, לא? מה אנחנו? אנחנו עוד יורוליג הערב. לוקח אחר צהריים חיובי, נוסע לנמל, ישיר כזה. עבירה של משור, אל טל דן, כן, יש גם יורוליג, יש NBA, דני אבדיה היום משחק בסטייפל סנטר לשעבר, היום זה הקריפטו.קום ארנה בלוס אנג'לס מול הלייקרס, אחרי ההפסד של הקבוצה שלו לקליפרס לפני יומיים, ככה זה ב-NBA, הגעת ל-LA, כבר תישאר לשחק מול שתי האחיות מהעיר הזאת, תכף נדבר על עוד כמה וכמה שידורים בולטים הערב. בערוצי הספורט השונים שלנו, כשגארט רואה את סוף השעון, יודע שהוא חייב לאלתר וחייב להוציא זריקה ושם נקודות, צהל ענק, דיאנדרי גארט. אתה שואל אותי על צ'צ'שווילי, הוא צריך לפתח גם יכולת הרתעה שלא הולכים עליו, שלא זורקים עליו. אלה הדברים הקטנים לעשות את קפיצת המדרגה לשלב הבא. היי קירבו, עבירת תוקף, צ'צ'שווילי ככה זז בחסימה. אז בחסימה ככה לקח איתו אולי, בוא נראה את זה, צ'אצ'ה, קשה היה לראות, קשה היה לראות. שמע, אני מדבר על מדיניות, החמנו לשופטים, אני מדבר על מדיניות שופטים, שהכל רך והכל זה, אל תשרוק את זה, אתה מבין מה אני מתכוון? אוקיי. כי אנחנו רואים משחקים פיזיים שיש פצצות ולא שורקים. אתה מדבר על אחידות, על עקביות? לא, אתה יודע, אין פה אחידות כי המשחק רך. שלוש שניות עכשיו של סוארס בצבע. והוא אומר לסוארז, שתי הרגליים שלך, אומר לו אסטרון, היו בתוך הצבע יותר מדי זמן. לובין, הייתה לו איזו תחושה שזה, איך אומרים, החזרת, לא החזרת בקבוקים בסופרמרקט של המחזורי, שהחזרה קטנה, אבל עומר הסביר לו את מה שהסביר לו, אבל... צד השני מתפרצת ברטלי, וואו, איזה סל. יש לריטה בגוף, להסתובב בצורה הזאת עם הכתף, אבל גם נמרוד לוי עכשיו בירידה להגנה, קצת יותר, אופה, איזה זריקה, מה זה? תראה בו, קצר, ריבאונד, גארט, משאיר מאחוריו את שבון שילדס, מגיע לתוך שבון שילדס. לואיס כמובן. שבון שילדס אתמול במילאנו, ואולי אין הערכה. בדיוק. אז הנה גארט, מול לוי, סוארז, לטל דן, משהו עושה עבירה. נס ציונה נותנת לגארט בסוף שעון, 4 שניות, 3 שניות, רוקד על המגרש, חייב לזרוק, חייב לזרוק, זה מאוחר מדי. אבל הריבאונד עם הדיפלקשן של גארט, שאר נס ציונאי.
פחות משלוש דקות, יותר משלוש דקות ברבע הזה, כבר מאחורינו, גוד, פייד אווי, קשוח, נראה בו על הריבה. רץ קדימה, יראה בו. גארט מקריב, עבירה שלישית אמורה להיות, היה לו שתיים. שלישית, בוא נראה, שלישית. נכון? אתה לא מקריב עבירה שכזאת. מסכים איתך, היחידי בשלוש עבירות בצד אחד, בצד השני שלוש לחובתו של קארם משור. ואני רואה לפי איך שכשניצן חנוכי עכשיו אומר לו, אי, זה השלישית שלך, הוא אומר, מה? לא זכר אחת מהן, כנראה. לואיס. צ'אצ'שווילי! חשב לזרוק שלשה, אבל במקום זה מעדיף את לוי מתחת לסל ובצדק. גם נמרוד לוי מכיר פה את הסלים, לא סתם קיבל פה פרחים בתחילת המשחק. תואר אירופאי יש פה. כן, כן. העונה שעברה. והנה גארי. פרטלי משתחרר, מקבל. טלדה נדחף פעם פעמיים. אבל השופטים לא שמו לב לזה או לא שרקו על זה. בכל מקרה, אחר כך היה קשה להשתלט על הכדור. אתה יודע מה? היא שריקה נכונה בהילוך החוזר. יראה בום, שתף את צ'אצ'שווילי. לואיס מגיע גבוה, מקבל. צ'אצ'ה תחת הסל! מגיע סוארז, מדביק לו את החסימה, והנה מתפרץ את הצד השני, הכדור הולך לגוט ימינה, יופי גולן גוט! פסק זמן של ברק פלג. יפה מאוד, שם את הגוף גולן גוט, משחק נהדר שלו. חבל שהוא לא מספק את הספורה הזאת כל משחק, כישרון יש, ניסיון גם. לא יציב. מה זה חבל? זה ההבדל בין, אתה יודע, לעשות את הפיצת מדרגה. אני חושב שאחת הסיבות שנס ציונה לא מסקת פעמיים בשבוע גורמת לזה שאתה לא מצליח להיכנס לכושר. ברכי נותן את הכדור כשצריך, ושוב, אני מצפה, נמרוד לוי, חכה לו למעלה, תחסום אותו שם, שבכלל לא יתקרב, אל תהיה מאחור. סוף שעון להתקפה של האדומים. לואיס תקוע, לא יכול לשחרר מסירה. צ'אצ'שווילי צריך לשחרר זריקה. וושינגטון, too late. ממהרים בצד השני עם קררה. יופי לסוארז! עבירת תוקף של קררה. מסירה הייתה טובה, סיומת של סוארז נהדרת, אבל העבירה היא אופנסית. בוא נראה. לא יודע. דייה בכלל, לא התייצב שם כל כך, לא חיכה שם כל כך בזמן, לא בטוח. אתה מהנהן בראשך לידי. אוקיי. יחמנו להם וזה, וזה קצת, אתה יודע, הלחץ של הספסל, פה שריקה, שם שריקה. הנה יראה בו, שסוחט העבירה. קבל את פרטלי מולו, וושינגטון תקוע, שוב יראה בו. בדיוק חמש דקות לסיום הרבע, צ'אצ'שווילי מכניס יופי ללוי שלושה עליו, אחד מהם זהו טישמן, מוציא לו את הכדור החוצה ל-3.8 לסוף ההתקפה. הרכב מעניין של גליל. הרכב מעניין של גליל, גם וושינגטון, גם צ'אצ'שווילי, גם נמרוד לוי, שלושת הגבוהים עם שני הגארדים הזרים. קודם כל אנחנו מבחינים את הבעיה בירידה להגנה בהרכב הזה. לוי לקט של שוט! איזו שלשה נמרוד לוי. 17 נקודות ללוי, 3 מ-6 מחוץ לקשת. אבישי גורדון שומר פה על הקווים, שהוא היה שחקן, הוא לא שמר ככה. טישמן, חשב לרגע על שלשה, ויתר. 5 שניות, טישמן, 4 שניות, טישמן. מרים שלשה, טישמן! מצליח את השלשה הזאת, פנימה, טישמן! שלשה לכאן, נהנית בשלשה מהצד השני. 8 לזכות כל קבוצה. באחוזים פנטסטיים, 42 לנס ציונה, 47 לגליל עליון. תראה את הקשת. הזאת. יוצא, תראה מה... הקשת. יוצא מהפריים? נכנס בפריים. סרג'יו יולי זה יוצא מהפריים, זה... לסרג'יו פנית, לא טעית. איך אתה מביא לי את הסרג'יו? אני לא יכול להירגע, מה שראיתי אתמול באמת... רגע, גם רודריגז הוא סרג'יו? לא הגיע אתמול למשחק. או שהוא סרג'יו. לא, לא הגיע, לא הגיע, לא נסע עם הקבוצה למדריד. את הפרחים הוא קיבל כבר. עשר הפרש, סוארז, חצי מרחק,
מתפנה, מריב, מדייק, בשקט, טים סוארז, הוא כבר על 8 נקודות עם 4 ריבאונדים. נסו לקצף את כפי נס ציונה, קשה להוציא אותה מזה. 12 פרש לקבוצה המקומית. מושקוביץ יכנס לשחק ממש לפני חצי דקה, נותן לוושינגטון, עובד יפה, אבל אין לו את הנקודות. גוט על הריבאונד שלך עכשיו את ברטלי לאחד על אחד מול לואיס. לואיס מנסה לעשות עבירה, את ברטלי זה לא מעניין, את הדור שלו בחוץ. הריבאונד של וושינגטון, קצת יותר חזק, קצת יותר מהיר. וזו עבירה שטישמן מבצע. ליאן יובין מוחא כפיים, אוהב את האגרסיביות, בעיקר אוהב את הדפוקה של החברים שלו בהתקפה. אנחנו ציפינו לכאורה שגליל, בעקבות זה שהיא בפיגור, היא תרים את ההגנה, אז דווקא נס ציונה הרימה את ההגנה, רצה למשחק מעבר. לוי, רבו, וושינגטון, מושקוביץ ולואיס. זו החמישייה של ברק פלג. רבו. תקוע רבו, מושקוביץ עם ההטעיה. עכשיו רבו עם החדירה, עם הפלוטר, בחוץ קצר. מושקוביץ משחרר את לואיס, חופשי לשלשה. שם אותה לואיס. דו-קרב, דו-קרב, דו-קרב של אקדחונים בצהרי היום, כמו שאתה קורא לזה. לא האמנתי שדיברת איתי על השלשות ועל הסלים הקלים. 17 שלשות משותפות. לא זוכר את הטבעות פה כקלות, אבל אתה יודע מה... פישמן היה לרגע פנוי לשלשה משלו, אבל העסק הזה הולך ל-5 שניות אחרונות בהתקפה עם ברטלי מול וושינגטון. קרוס אובר, סיידסטפ, צריך להשליך, להשליך! הנה ההשלכה! בחוץ. אז הגנה טועד, כמה פוזיישנים טובים בהגנה של גליל עליון, ועדיין ההפרש מתכתב סביב 9-10-11 כל הזמן. ואני הסתכלתי עכשיו על וושינגטון אחרי המאמץ ההגנתי שהוא קיבל בחילוף את ברטלי. סוף כל סוף הצלחנו לעשות עצירה טובה. ירד הספסל לאייקי רבו, הוא במקומו סטוק. שלואיס מחפש את הדרך לטבעת וילך לקו העונשין. המשחק הזה, כמו שאנחנו מכירים אותו, כל כך דינמי וכל כך רחוק מסיום, שאלה דקות אולי עד סוף הרבע של גליל להוריד ל-4-5, היא בכיוון, היא במינוס 9, עם כדור ביד, עם שתי זריקות של לואיס, וזו עבירה שלישית לסוארז, מצטרף לגארט בעניין הזה. שיטו מחליף אותו עכשיו. אולי השחקן הכי יציב והכי בולט הערב, טבון לואיס, עם 16 נקודות, בין 28.96 מאוניברסיטת מריסט, אחרי זה היה ביובנטוס, אותנה הליטאית, שנתיים בפולין, שנתיים באסטוניה, בניז'ני נובגורוד ובניסי, גם שיחק, זאת אומרת, אוהב את המזג אוויר הקפוא הקר בצפון אירופה, בעונה שעברה באיטליה, אם אינני טועה, בקרמו. הנה קררה עכשיו. 6 שניות לסיום ההתקפה הזאת, שוב סוף שעון, שוב הגנה טובה של האדומים, האם היא תחזיק מעמד עוד 3 שניות, עוד 2 שניות. לא מחזיקה! אני אומר לך, אתה באות פה, זה פרנדלי רים, ידידותיות לסביבה. שיב טישמן? כל כדור שנוזל, נוזל לו פנימה. ה-go to guy טישמן, צריך סל, הוא עושה את זה, אתה בצרה. לטישמן פנית. מחזיר ב-9 את ההפרש. לואיס, עברה תוקף של וושינגטון. מאירסון קרוב לאירוע, ברד רשתוק. של לוי. זה כבר טכנית שנייה במשחק הזה, זה לתת סתם נקודות זולות בצד השני, בטח כשאתה בפיגור מיותר. מיותר לגמרי. אייזנדורף נותן ללוי לנוח. לוי, מבחינת עבירות על 2. ברטלי בשקט את הנקודות שלו צובר, הוא כבר על 16. רק לגוט יש 17 מעליו, זה בצד שלו. בצד השני שני שחקנים עם 17. גם לוי, גם לואיס. אז יכול להצטרף לעוד 3 שחקנים עם 17 נקודות, גם פרנק
ברקלי עושה זה. הזריקה הראשונה הייתה זריקת הבונוס. עוד אחת לברקלי להשלים את הזריקות על העבירה שאין לתת, לא הייתה לתת, לא ל... עכשיו גם אין, לא לאדומים ולא ללבנים. ירבו, פיק אנד רול עם וושינגטון, מתעקש, ירבו. פיק אנד רול, פיק אנד רול בחזרה. מוסקוביץ' חצי מרחק. כשיש לך יד, אז יש לך יד. כן? בכל רמה אתה יכול לקלוע. קלעי, מוסקוביץ', מוסקוביץ', זה... 10 הפרש. סקור מאוד גבוה. שיתוק, כמעט מאבד. גולן גוט אבל משתלט עוזר לו. מסתכל על שון ה-24, כתוב עליו 6. נותן כדור רע מאוד, יראה בו קורא אותו. וזו עבירה בלתי ספורטיבית. שיתוק, עושה את הטעות. סוחב, שולח יד. יובין לא אוהב את זה. אבל זו עבירה קטנה, אבל הכוונה היא כוונה לא נכונה. לפעמים האינסטינקט, אתה יודע, האינסטינקט הזה עולה לך, אתה תופס את עצמך הרגע. בעסק הזה נותן 3 זריקות אם אני לא טועה לירבו, על הבלתי ספורטיבית ועל העבירה עצמה. לא, 2 זריקות נכון. 2 כדור מהצד, בוודאי. עבירות לתת אין, אמרנו. פוזיישן 1 לכל קבוצה יש. עד לסיום הרבע. ואם האדומים יעשו פה משהו מהיר, אולי יהיה להם 2 for 1. אני מניח שהוא לא חושב על זה, יראה בו, אייזנדורף עכשיו, לא כל כך מורגש במשחק הזה אייזנדורף. יראה בו. הכל חייב לעבור דרך יראה בו בוושינגטון. אייזנדורף, שלשה! שמאלה מדי, גוט, צריך לזרוק! קררה, זרוק! אלו, למה אני אומר זרוק? יש התקפה שלמה. התקפה שלמה. עכשיו נשאר להתקפה הזאת רק 10 שניות, עד שהרבע הזה מסתיים לו. ברקלי. סייד סטייפ, ברקלי, איזו יכולת, והרבע השלישי מסתיים לו ביתרון דו ספרתי, נס ציונה. סל של ברקלי, אבל פעולה גדולה של גולן גוט, בא, הביא פיק אנד רול, הביא את וושינגטון שם על החילוף, בריצה מלמטה, סל בדרגת קושי גבוהה מאוד. נס ציונה קולעת ברבע הזה, חצי מהנקודות שהיא קלה ברבע השני, והיא עדיין מנצחת את הרבע הזה. 18-16. וגם ליאו, אבל עדיין ליאור לובין יחד עם ניצן חנוכי יודעים שהכל עוד פתוח. תראו את המספרים של הרבע השלישי. דיאנדרי גארד חוזר אצל לובין לפתיחת הרבע האחרון. ברק פלג נשאר עם אותה חמישייה שסיימה את הרבע השלישי. זה אומר שלואיס יעלה מהספסל בהמשך. שוב ההתקפות האדומות, לוקח להן זמן עד שהן מסתדרות, ושון ה-24 כבר מראה 3 שניות, אז וושינגטון לוקח את שיטו לכל את כל הדרך. העבירה היא על הרצפה, אומר אסתרון. בוא נראה. לא יודע. לא קלאסי, אבל לא יודע. פר אקסלנס. לא, פר אקסלנס זה יותר מקלאסי. זה יותר מקלאסי. מה שאני יודע זה שגליל הייתה בפיגור נגד אילת אך בתחילת השבוע והצליחה לחזור, אבל זו גליל אחרת, בית וחוץ, אנחנו מכירים את ההבדלים. נראה בו שהוא מקפיץ קצת יותר מדי אבל מתפנה לזריקה. שמת 2 עם הלוח, מעל את המאזן שלו ל-13. שלישית של טישמן על הדרך. ניסיון של ברק פלג פה להעיר קצת את הסיפור בהחלפת הגנה אחרי זריקות העונשין. סביר להניח שזה יהיה אזורית לוחצת שראינו בתחילת המשחק. שגיל עם גליל רוצה להיות בשישייה הראשונה, היא חייבת לנצח את המשחק הזה פה. נכון, טי.ג'יי קנדי מגיע,
להכניס זר תוך כדי עונה הזה, זה מאוד קשה, יש לה פשוט הגרלה קשה. מכבי בחוץ, הרצליה בחוץ, חולון בית והפועל תל אביב בית, משחקים אש. ברבי, שיטו. גארט, קצ'ל שוט, חזק מדי, קררה נלחם שם. הכדור נופל בידיים אדומות. אנחנו כבר עם 7 הפרש וכדור מושקוביץ. פיק אנד רול גבוה עם וושינגטון, מושקוביץ, חצי מרחק, יד רכה מושקוביץ. איזה יופי, איזה ביטחון, איזה כיף. 7 נקודות מושקוביץ בשקט עם 4 אסיסטים, 0 איבודי כדור, רק 5 הפרש, ירד לו ההפרש בחצי. פרטלי, עוצר, מרים, תפשט, קררה על הכדור החוזר. פרטלי היה פנוי לרגע, וזו עבירה של עירי בוטחת הסל, עבירה מספר... לא, ראשונה. ראשונה של ירבו. אתה יודע, ברק פלג מחפש כל פעם את האיזון ההגנתי, אז דיברנו על זה. עם שבילי ולוי ניסה את וושינגטון, 3 גבוהים. עכשיו הוא הולך אחרת. וושינגטון ה5, יחד עם אייזנדורף וסטוב. קצת יותר אתלטיות, קצת יותר פיזיות, חילופים אוטומטיים. תשמע, יופי פנימה לשיט, הוא מסתובב, קצר, הריבאונד אצל גארט, מגלגל ומנזיל את הכדור הזה טוב. וכשהם יראו את סרט המשחק, הפוזשן הזה ב7 הפרש, שאתה שני ריבאונד מפקשש. ב5 הפרש. ב5 הפרש, סליחה. מקפיץ ל7. אבל יש אנרגיות טובות עכשיו אצל החבר באדום, וושינגטון, לירבו. קשה לירבו שם, תקוע, מושקוביץ בא לחלץ, מושקוביץ בא לחלץ, מושקוביץ! עבד יפה עם הפינגרול, אבל הכדור הזה קיפץ לו החוצה. כן, אבל הירבו תקע את ההתקפה, במקום לתת את הכדור פנימה לוושינגטון. שיטו! אנד וואן! אנד וואן! הרבה מגע וטאץ' מספק לנו שיטו במהלך הזה. אייזנדורף בחור חזק, אבל שיטו הגיע עם מומנטום. ברק פלג הולך לוורסיה ההתקפית, אחרי שדיברנו על, על, על הקו ההגנתי עם סטוב ואייזנדורף. שיטו מדייק מהקו, מחזיר את ההפרש ל10. מה בודקים? יש על לוח התוצאות סימון. סימון לא נכון לשריקה לעבירה על שחקן אחר, אבל העסק הזה תוקן. ועכשיו גם הצופים מעודכנים, גם אנחנו, גם אתם, גם הקהל במגרש, גם השחקנים והמאמנים. היה 5, נהיה 10. רבע מהרבע האחרון מאחורינו, הכדור הזה יישאר של האדומים. לואיס, עבר לשחק. יצאו בקלות נס ציונה מהמיני ריצה הזאת של גליל. גם צ'צ'שווילי תכף ייכנס בגליל עליון, בינתיים מושקוביץ בפינה. מולגרת. רוצה לקחת אותו לאחד על אחד, עושה לה קרוסובר, לא יכול לעבור אותו. משתמש בחסימה של שיטו, מוצא חופשי את ירבו פנוי. קצר. פואנטה טובה, סיומת פחות. פישמן, ברסלי וגארט מנהלים את ההתקפות של נס ציונה יחד עם קררה ושיטו. כדור הולך לברדלי, מסתכל על הרגליים שהוא לא דורך בחוץ. עכשיו זה כבר 5 שניות, לא מחכה יותר מדי, ברדלי יוצא לו קצר. לואיס, הריבה. שוב ירבו, מגיע עד הטבעת, אבל מעדיף את מושקוביץ. עוד צריקה לחצי מרחק של מושקוביץ בחוץ. ריבאונד של וושינגטון. איך
איך הוא מנער מעליו שלושה שחקנים, ושוב מוריד את ההפרש לאחד. זריקה קשה של מושקוביץ', ממש, מגן עליו בפנים, אבל ההתמצאות של וושינגטון בתוך הצבע. ברפי, גארד פנוי, מקבל, יש לו זמן. חודר, משאיר יופי לשיטו, ליאנדר גארד ענק. דיש קטן, אסיסט רביעי שלו. פיקששו בחילופים, יש את החילופים האלה בלי חסימה, שאתה הולך ועושה את החילוף, את הפריסוויץ' הזה. לואיס! לא מדויק. דיש. תוקף של שיטו, וזו רביעית שלו אם אני לא טועה. אכן, עבירה רביעית. אז יש ארבע בצד אחד. לשיטו, וושינגטון בצד השני עם ארבע. יורד לנו וושינגטון. סוארץ חוזר זה אצל לוחין. צ'צ'שווילי. פנימה ללוי מסתובב. סוחט פאול. יפה. צ'צ'שווילי פותח כשיש את החילוף כדי להיות המוסר. גם המסירה הייתה מסירה טובה. נתן לו בדיוק למקום הפתוח הזה. ארבע עבירות גם לטישמן. 7-7 ברבע הזה. נמרוד לוי עונשין, דיברנו על זה? כן. דייק בראשונה. גם בשנייה. חמש דקות וחצי לסיום. גארד עם קררה. ברקלי חתך שם, הכדור לא נכנס אליו, כן יוצא חזרה לגארד. עכשיו לסוארז. גארד, שוב סוף שעון. גארד, איתורים, גארד, ללא נקודות. כדור אדום. עכשיו יפה מאוד עכשיו גבי צ'צ'שווילי, שהוא קיבל את גארד, שמר אותו מפניו, הכריח אותו לזריקה קשה. יובין רוצה את גולן גוט על הפרקט, זה יקרה בשריקה הבאה, בינתיים יראה בו לוי מושקוביץ חותך, מקבל דווקא בחוץ צ'צ'שווילי חצי מרחק לא טוב, משחק לא משהו של צ'צ'שווילי ואני עדין איתו 8 נקודות, כולן מהמחצית הראשונה לא מורגש בכלל ברבע וחצי של המחצית השנייה, הנה קררה, שוב סוף שעון, ארבע לזרוק. פסק זמן, פלג, דיאנדרי גארד, תן לו את הסוף שעון הזה, תן לו את האלתורים, תן לו את הקלילות הזאת. בלי שנרגיש 17 נקודות, 4 אסיסטים, 4 ריבאונדים, ליפוד כדור בודד עם חטיפה אחת ב-27-8 דקות. מה רע? אבל הנה, תראה את השלשה, זו לא השלשה. בואו, אבל הוא משאיר את הדיש. נוכל לראות את השלושה, זה היה שם סוף שעון, כפי שאמרת. כן. איזה היה איתו מוסקוביץ', תצא הנה פה, קצת יותר קרוב, תכריח אותו לשים את הכדור על הרצפה. יכול לראות בצד השני את השעון. צליה. כל מילה. כל מילה. מילת, לא חסר. לצערנו לא חסר. צ'צ'שווילי, 4 דקות וחצי לסוף הזה, כדור לירבו שמשחרר את מושקוביץ' שמשחרר את לוי לשלש! רק רשת לוי! והנה יורד לו ההפרש, שוב לחד ספרתי, המון זמן לשחק. התקפה הכי יפה במשחק. אחד וחלק, 22 נקודות. נמרוד לוי. הנה גארד. מול מושקוביץ. קוט לשלוש! קוט צולף! ומחזיר בשלשה משלו. איך מסתדרים בהגנה שגולן גוט פנוי שכל כך? כל שלשה באדום נהנית בשלשה בלבן ולהפך. עכשיו מושקוביץ פנוי, בוודאי! רק דיברנו על העתה בקצב השלשות, קיבלנו שלוש כאלה back to back to back.
למה שלוש? ארבע אם אתה לוקח את גארט מקודם. לפני הפסק זמן, כן. לא בטוח, פאול. נימה בארבע עבירות, שניים בכל קבוצה. פישמן ושיטו בצד הלבן, וושינגטון ו... צ'צ'שווילי בצד האדום. פסק זמן. לובין מרגיש טיפה שהעסק יכול לברוח טיפה, רוצה להרגיע. הנה פה השלשה אחרי התקפה היפה. אז הנה השלשות, 21 כאלה. על דן, והיה... תשמע, נסיים את המשחק עם החמישייה שפתחה את המשחק. כן. זה מה שברתי וגארט בעמדות הגארט. סוארס בסנטר בא לחסום עכשיו. גוט מקבל, מסתובב מרים בחוץ. סוארס נאבק שם, סוארס זוכה שם. ברתי מרגיע. איזה קלאסה של סיבוב על חצי מטר, איך הוא לוקח את השומר שלו לסל. אז אתה היית בחמש הפרש, ואתה עכשיו בשמונה ופסק זמן, ואתה צריך לעשות עצירה למסר, למשחק, להכל, אז אתה מפקשש ריבון דתקפה, אתה נותן לאב שכזה. רבו לא יציב, לא יציב. 4 מ-11 מהשדה, 3 מ-8 מחוץ לקשת. ברטלי מטייל, משאיר לגוט! משחק ענק לגולן גוט, טופ טו בוטום, 20 נקודות, לא זוכר מתי היו לו 22, אז יש לו היום 22, כמו לברטלי, הוא הולך אל הקו בדרך להיות אולי הקלעי הבולט בשתי הקבוצות. כשאתה מקבל 60 נקודות משלושת שחקני החוץ שלך, נכון? גארט, ברטלי, גולן גוט. למה 60? למה לא יותר אפילו? 60 פלוס, עזוב, באזור ה... 62. צדקת. גוט 23, מעל כולם. ועכשיו, גליל עליון צריכה לעשות דברים מהר ובמדויק. אולי עם שלשה של לואיס, לא ככה. אולי עם סל תחת הסל של וושינגטון, לא ככה. לא מתאים לו, כל הדברים האלה שנכנסו לו בליגה השנייה, בליגה הזאת, יש צל אחר שאתה מתחת לסל. הנה קררה. ברטלי! לוי עכשיו, צריך למהר. נשאיר את גוט על הגב, יורו סטפ מוזר, גוט בא מאחורה, לוקח לו, אבל הכדור הזה מגיע לוושינגטון. צל אחר. צל אחר, אמרת יפה, ונמרוד לוי, ראית, הוא הלך עם יד שמאל במרכז המגרש, הצד השמאלי הפתוח, הוא העדיף לחזור לצד ימין, שם חיכה לו המגן, והוא היה תקוע. שתי זריקות דיאנדרי גארט. גיל, הפרש חשוב? הפרש תמיד חשוב. שש הפרש במשחק הראשון לגליל. אם יש עוד איזה משהו, כי היום הם השתוו במאזן שלהם שתי הקבוצות. מבחינת הניצחונות. זהו, סגרת כבר את המשחק. במידה ו-13 ההפרש. אני אתמול ראיתי, אני אחזור עוד פעם, אני כמו תקליט שחוק, אני ראיתי אתמול את סרג'יו יול, בשבע הפרש מינוס נגד מילאנו, מביא את המשחק להערכה. האם אתה רואה באדומים איזה מישהו שיכול לעשות את זה? קודם כל ראינו הפרשים גדולים מאלה מתחקים בשתי דקות, אבל גארט על הקו יכול להגדיל את ההפרש, עושה זאת עם זריקה אחת. גליל עליון תתארח ביד אליהו אצל מכבי תל אביב במחזור הבא. לא תענוג גדול. נס ציונה היא תתארח בארנה אצל הפועל ירושלים. לא תענוג גדול. ולכן המשחק הזה אולי, לא יודע, בראייה ריאלית. נס ציונה משחק השלמה נגד מכבי ביום רביעי הקרוב. כן, כן, על זה דיברתי. בשעה שש. לא, כי גם גליל. גם גליל משחק נגד מכבי. יש פה... אחרונים. מייק ג'יימס בלבל אחר. והנדול הוא כל כך לא יציבה, בא מהשלמה נגד בסקוניה. חייבת, חייבת... פרקות בחצי השני. חייבת לנצח. הנה לואיס. הנה אזורית של נס ציונה שעוברת לאישית. נראה בו! לא צריך
15. כן, 100 שניות לסיום, לא רואה שום כוח שיקח מדיאנדרי גארט עם את הניצחון. גארט רוצה 20 נקודות ומעלה. אז יש לו, 21. איזה סלסור, שלושה שחקנים, שלושת הגארדים, 20 נקודות ומעלה עבור ליאור ליובין. גם כשהוא שיחק, אפילו תחתיך הרז, אני לא יודע אם הקבוצה שלו יצרה. שלושה גארדים, כולל אותו, עם מעל 20 נקודות למשחק. והקבוצה שלו בדרך ל-100, כמו שכבר אמרנו, דיאנדרי גארט, אחד הרקדנים הכי מוכשרים בליגה שלנו. בטח עם כדור ביד. בטח עם קבלת החלטות, בטח עם צבירת נקודות. יודע שלאדומים אין עבירה לתת, ואומר את וושינגטון, אני לוקח לסלים, אני רוצה, אבל מעדיף את גוט, יוצא מחסימה. תגיד, כמה פעמים אפשר לאבד שחקן שיוצא ככה? גולן גוט, עזוב 26 נקודות ו-4 מ-10 מחוץ לקשת. 11 ריבאונדים. רבו, חלש, משאור, לא משמעותי היום בכלל במשחק הזה. גוט לוקח כדור, חוזר מספר 12. נס ציונה תחגוג פה בעוד חצי דקה ניצחון ענק, וברקע שומעים את הקריאות 100 100 100. רוצים 100. נכון שיש הפרשים בשעון ולכאורה אתה חייב לזרוק, אבל רוצים פה את ה100. אולי בעוד שנייה פסיק 3 יצליחו להגיע ל100 כאן. רבע האחרון של 25-17 נס ציונה, חסימה נעק שלעצמה של משור, עכשיו זה עניין של קאץ' של שוט. איפה הקאץ'? הנה הקאץ', איפה השוט? הנה השוט, הנה המאה! הנה המאה של פרנק ברקלי! והקהל פה על הרגליים, ומבסוט, תראה פה, עוד רוצה למזר, מצליח, אבל הניצחון הוא ניצחון ענק ומרשים ומשכנע, והחל מהרבע השני חד צדדי, 100, נס ציונה, 82 בלבד, גליל עליון. כן, אז נס ציונה שקצת הייתה, אתה יודע, מתוסכלת מהמשחקים האחרונים, הנה מגיעה הביתה, ולמרות פתיחה לא טובה, שלישיית הגארדים, ואמרנו באיזשהו שלב במשחק, אז נכון, תמיד מצפים מגולן גוט להיות האקס פקטור, אבל דיאנדרי גארט השתלט על המשחק, הפעיל את כולם. ומה אתה מראה לי פה? שנס ציונה משאירה סיכוי לפלי אוף, גליל עליון, הפסד רביעי בחמישה משחקים, והיא בצרות. אמרנו בתחילת המשחק, איכשהו היא כבר אחרי פתיחת עונה מצוינת, והיא הייתה מצוינת, פתאום היא הרבה יותר קרובה לתחתית הבוערת מאשר למרכז הטבלה. והנה הסל של ברטלי שקובע 100 נקודות